קסטטה קוקיז משפחתי. כולה 5 מרכיבים, אתם תראו שיבקשו גם בחורף שתכינו את המתכון הזה. מה שמיוחד בגלידה הזו זה שהיא גלידה ביתית, אבל עם מלא עוגיות בפנים. אצלי בבית חולים על עוגיות אוראו, לא מוותרים לי עליהם, הם מוסיפות קראנץ', בכלל אני נורא נורא אוהבת אותם בהפתיעה. משהו כמו כוס עוגיות תכונות, שזה חבילה. מעבד מזון חזק הולך לטחון להם את הצורה ב5 שניות גג. אני לא צריכה פירורים ממש אבקה, זה בסדר שהם לא אחידים, פשוט הפתעות בתוך הגלידה ותוספת של צבע ומרקם. ובואו נגיע לגלידה. לגלידה כל מה שאני צריכה זה שמנת מתוקה וחלב מרוכז. השמנת הופכת לקצפת. בהקצפה של 5 דקות בערך. הקצפת מוכנה, זה לקח האמת 2 דקות, המיקסר הפתיע אותי. היא רכה, היא קצת נוסעת כשאני מטה את הקערה וככה זה צריך להיות. עכשיו אני משדכת אותה לחלב מרוכז, קונים אותו ככה, בפחיות שימורים, הכל נכנס פנימה. עכשיו ההקצפה היא רק לאיחוד. הגיע תור העוגיות, הנה זה בא. פשוט מערבב את הכל פנימה. בא לי לגור בתוך הקערה הזאת. אז גלידה יש לנו. ביסקוויטים. התבנית המושלמת לצאת איתה לגן עם קסטה לכל המשפחה. וגם נייר אפייה מתקלה, שחוץ מזה שהוא מרפד את התבנית, הוא גם עוזר לי לשלוף החוצה את הקסטות המוכנות כדי לחתוך אותן. הנייר פה, הביסקוויטים פה, אני פשוט מסדרת, 4 לרוחב, 5 לאורך, וככה אני מסדרת הכל. אוקיי, שכבה ראשונה של הביסקוויטים מסודרת, ועכשיו כל הגלידה. עכשיו, אם אתם תתאמו את הגלידה עכשיו, אתם תארגו אותי, אתם תגידו לי, זה נורא מתוק! כל דבר בטמפרטורת החדר הוא יותר מתוק. אחרי הקפאה, יהיה בדיוק במתיקות הנכונה. אני מחליקה את כל התערובת המגרה הזו, וחפיף לא נלחמת איתה יותר מדי, כי אני מכסה אותה עכשיו בעוד שכבת ביסקוויטים, וככה בעצם יהיו לנו סנדוויצ'ים. זה הולך לפריזר עם המכסה, כדי שלא יהיו ריחות שייכנסו לנו לגלידה, ואתם עכשיו מתעלפים שאתם רואים את זה מוכן. אוקיי. מי בא לפיקניק? ככה הקסטה נראית שהיא מוכנה. בעזרת הנייר, אני פשוט מרימה אותה כמו פלטה. ועכשיו, ממילא, זה הולך לעבור חיתוך, למנות. יש לי את הסכין גרזן הזה עם שתי הידיות, זה חותך לי בקלות. ועכשיו, בסכין ליידי שף, הנשית שלי, אני חותכת לקסטות אישיות. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות, כאילו זה לא מספיק מושחת, אני רוצה לטבול את זה בשוקולד חלב מומס. 300 גרם שוקולד חלב. עוד לפני שהקסטות ידמיינו שהן מתחילות להינמס, הם יפגשו אמבטיית שוקולד חמה, ואז את הלשון שלי. 2 דקות מיקרו וחזרתי. סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ללא PVC, לשימוש במיקרוגל. בוא, שוקולדי! אני מעבירה אותו לכוס צרה וגבוהה כדי שיהיה לי עומק לטבול את הקסטה, איזה חצי גובה ככה וכיף. לוקחת את זאת שהסתכלה עליי מקודם. בואי, חמודה שלי. את הולכת לטבוע קודם בכוס, אחר כך בבטן. ופשוט עובלת. נפרדת בצער מהטפטופים של השוקולד המיותרים. עכשיו אני יכולה להחזיר את זה למקפיא ל5 דקות, ואז זה ממש יתקשה כמו טיפול של ארטיק.
ואני יכולה גם לעשות ככה.